כך נראה הרכב של אמל אורבי בת ה-53 משפרעם. היא נסעה הבוקר ביישוב הסמוך איבלין וצוותי ההצלה הוזעקו למקום לאחר שהתנגשה בארון חשמל. הם מצאו אותה ברכב ללא רוח חיים. תחילה ניתן היה להעריך שמדובר בתאונת דרכים, אבל פיצי דקירה שנמצאו על גופה העלו את החשד שמדובר ברצח. דקות לאחר מכן לא נותר מקום לספק, כאשר בן זוגה לשעבר, בן ה-58, תושב שפרעם אפו, הסגיר עצמו לתחנת המשטרה וסיפר שרצח את מי שהייתה אשתו. בנסיבות שעדיין אינן ברורות לחלוטין, הוא כנראה עלה ביחד איתה לרכב, דקר אותה תוך כדי הנסיעה ונמלט מהמקום. אמל, אם לארבעה ילדים וגם סבתא לנכדים, החובש שהגיע ראשון לזירת האירוע הוא בן דודה, שנחשף לזוועה וגילה בתוך הרכב את קרובת משפחתו. במדינת ישראל של 2024, אישה נרצחת בממוצע כל שבועיים. אנחנו קוראות לראש הממשלה ולשר לביטחון לאומי לעשות כל שביכולתם כדי למנוע את הרצח הבא. ובכלל זה, הוצאה לפועל של חוק הפיקוח הטכנולוגי בחודש אוגוסט הקרוב. זמן קצר אחר כך בנהריה התגלתה גופתה של תושבת העיר כבת 60. היא נמצאה בעסק שבבעלותה ברחוב הגעתון בעיר על ידי מכרה שלא הצליחה ליצור את הקשר והלכה לחפש אותה. בשעות הראשונות של החקירה הלכו והתבררו מעט יותר נסיבות המקרה והתבסס חשד שמדובר ברצח. צו איסור פרסום הוצא על פרטי החקירה ועל זהות החשודים. שתי נשים נרצחו היום בזמן שהשר לביטחון לאומי מבטל תקציבים שנועדו להגנה על נשים הנמצאות בתוך מעגל האלימות. וגם חוק האיזוק האלקטרוני ספק אם יצא לדרך בזמן שנקבע בחוק. שבע נשים נרצחו בישראל מאז תחילת השנה, ומספר הנרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה עומד על 29, שלושה יותר מהנתון המקביל בשנה שעברה.